טליה הפקות גאה להציג את התוכניה. נבחר ההצגות החדשות לשנת 1994-95. טליה הפקות מונה קבוצת יוצרים צעירים. כולם מוכשרים, מבטיחים ומקצועיים. המשותף להם, חדוות היצירה ורוח התיאטרון. המטרה, הבאת התיאטרון האיכותי לקבוצות גיל צעירות, ילדים ונוער. טליה הפקות מעלה השנה 5 הצגות חדשות. מפלצון רוצה לישון, הצגה מצחיקה על חברות, על דמיון ועל מציאות, מיועד לגילאי 5-9. הדוב, הצגה קלאסית מאת אנטון צ'כוב, מיועד לחטיבות הביניים. יחסים מסוכנים, קומדיית מצבים על חייהם של מתבגרים בישראל, מיועד לכיתות י' עד י"ב. מלכוד 82, הצגת יחיד על חייל השב משדה הקרב ומייחל לדו-קיום בשלום, מיועד לתלמידי תיכון. כמו סיפורים, סיפורים ושירים המומחזים על פי ספרו המצליח של עודד בורלה, מיועד לגילאי 5-9. 5 הצגות חדשות השנה, הצגות שתגרומנה לכם להתרגש, לצחוק, לאבד את הראש. טליה הפקות מציג, מפלצון רוצה לישון. קבלו את מפלצון. הכל קורה לילה אחד כאשר אימא מפלצת שולחת את בנה להפחיד את טלי. היום, בפעם הראשונה בחייך, אתה תצא לעבודה להפחיד את טלי. אבל מה קורה כאשר מפלצון בעצמו פוחד מילדים? ולמה צריך להפחיד כל מיני יצורים? אני רוצה ללכת לישון. תישן ביום. אני פוחד מילדות. פחד זה רק בגלל שמדמיינים כל מיני דברים, ולמפלצות אין דמיון. עכשיו קדימה, ככה תלכו אותי מציעו להפחדה. מה זה לדמיין? דמיון זה שאתה לבד. ואתה רואה פתאום מישהו אחר. לא נראה לי שהדמיון שלך גורם לך כל נזק. נהפוך הוא. לאחר תלאות רבות מגיע מפלצון אל טלי. האם יצליח להפחידה? האם יתגבר על פחדיו? ומה אפשר לעשות עם הדמיון הזה שמתערב תמיד? אתם חושבים שאתם תזכרו אותי ככה שאני לא אעלם? טליה הפקות מציג, הדוב. גברתי, מישהו שואל עלייך, טוען שזה בעניין דחוף. גולם. אוהב לפטפט הרבה, אה? חמור! גברתי,
בעלך המנוח, שהיה לי הכבוד להכיר אותו, נשאר חייב לי 1,200 רובל, אבקשה גברתי לשלם לי את הכסף הזה לאלתר. בדיוק היום עלו 7 חודשים למותו של בעלי המנוח, ומצבי הנפשי לא מאפשר לי להתעסק עכשיו בענייני כספים. אדם זקוק לכסף כמו אני לא יודע מה. רק להתאבד נשאר, אבל היא לא משלמת משום שהיא מה לעשות. לא במצב מתאים להתעסק בענייני כספים. איזה היגיון משהו. היגיון של חצאית. דוב גס, מפלטת. מה? מה אמרת? אמרתי שאתה מפלטת. מפלטת! סליחה. אינך יודע איך מתנהגים בחברת השם. שבת שאם את יצור פיוטי אז יש לך זכות ולהעליב אותי ולצאת מזה בשלום, כן? דו קרב אני רוצה. דו קרב אתה רוצה? עד רבה. תקף ומיה. תקף ומיה. איזה אומר. קח אותך עכשיו. אולי בכל זאת אצטרך לקרוא שלי מנצוע? מתוך מגוון האגף לתוכניות לימודים משרד החינוך. זו אישה כלבבי. לא דג בלוח, לא רכיחה אלא אש וגופרית. אבק שריפה, פגז. תליה הפקות מציג יחסים מסוכנים. Come here, baby. You know me time up a wall the way you make good for the nasty tricks. יחסים מסוכנים. יחסים מסוכנים, חייהם של מתבגרים בישראל. ג'יין, אני רוצה לעוף איתך. לאן אתה רוצה לעוף איתי? רחוק, רחוק. כמה רחוק? 2 מטר מכאן, נמצאת המיטה שלי, שם נוכל לעוף. רק שנייה, רק רגע, רק רגע. קונדומים? בשביל מה? דאבי, איך היה בן שקט גיוס? יכול להיות. כל החבר'ה שלי הולכים לקרבי, ורק אני, עם האסמה שלי, הולך להיות איזה שקמיס, איזה אקסנאי דפוק. ואתה יודעת אותי עכשיו לפני כל החבר'ה בכיתה? מה שמותר לי, לך אסור. למי מותר מה? עכשיו כשהמילים התבלבלו, מי מזמין לאן? בסדר, מספיק בשביל שנינו. מה, את עושה צחוק? מה, את לא נורמלית, אני אף פעם לא יודעת שבחורה תשלם עליי. מה, זה לא טבעי, את לא מרגישה? למי זה לא יכול לקרות? איך תגיב אמא? והחבר? אני בהיריון. אני חושבת שאני בחודש השני. כבר? בטח כבר, שזה קורה, זה הולך מהר. הלו, יאללה, שומעים טוב, תסגור ותחייק שוב. השתגעת, זה הסימון האחרון שלי. תגידי. את אוהבת אותי. איך לא? תסגרי את העיניים. תחשבי שאני איתך עכשיו. תחשבי שאני קרוב אלייך. כן. תחשבי שאני מעוטפת. את עוד איתי? כן. תחשבי שאני איתך עכשיו, שאני מעוטפת. הלו? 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 בסדר, הלך לסימון. הלך לסימון. שרפת את זה. שאלות חשובות שאין עליהן פתרון בספר הלימוד, בהצגה יחסים מסוכנים. יחסים מסוכנים, נושאים שקרובים לכולנו, נושאים שידברו עליהם
ועוד הרבה שיעורי חברה. תליה הפקות מציג מלכוד 82. כמה ממך יש בתוך הילד הזה, או להפך? עכשיו הסתבכנו. אם ניסיתי לנתח את במחשבה שלי את כאילו את המצב של השכול והעצב והיום, אז מצד אחד יש קטעים שקופים כמו הכוס הזאת, זאת אומרת מין עצב ואני יודע... מלכוד 82, הצגה לאמיצים שיכולים לגעת בנושאים שעל סדר היום. שלום ודו-קיום דרך עיניו של חייל שחווה את מלחמת לבנון. מלכוד 82, שלפי המספר הזה אפשר להבין שעוסק מלחמת לבנון. מחזה שקצר תשבחות והותיר רושם אז בפסטיבל תיאטרון נטו. כשבאתי הביתה, הייתי ככה די מבואס. ותמר כל הזמן שאלה אותי מה קרה לי שם. אז אני לא רציתי לספר לה. אבל היא לא עזבה אותי. וכל הזמן שאלה, ושאלה, ושאלה. אז בסוף סיפרתי לה. כמו סיפורים, האריה והשפירית, הדוב והקוף. עולם החי מומחש בהצגה צבעונית, באחיות מדברות ושרות בלשון האדם. הפנינג קרקסי של תנועה ופנטומימה על פי עודד בורלה. מיועד לגילאי 5-9. 1, 2, 3, 1, 2. הצגות ההרצה התקבלו בהתלהבות רבה. אלה הביקורות שקיבלנו. מפלצון רוצה לישון. המפלצות בכלל לא הייתה בפחידה, היא הייתה מאוד מצחיקה. הדוב, המחזה הקלאסי מאת אנטון צ'כוב. היה לי מאוד כיף לראות אותה אחרי שלמדנו עליה בכיתה. היה לי מאוד מעניין וההצגה הייתה מאוד משעשעת ומאוד מצחיקה. היה כיף לראות אותה על הבמה אחרי שלמדתי עליה. יחסים מסוכנים. וכך מגיב הנוער להצגה. אני אהבתי אותה כי היא מדברת על נושאים שקרובים אלינו ולא על נושאים שאנחנו לומדים בבית ספר. מלכוד 82, מומלץ על ידי אומנות לעם ומשרד החינוך. הופעתו של שרון צור עשתה רושם רב, על המשמר. שרון צור מביא לבמה כנוי וריאליזם מרשימים, הארץ. כמו סיפורים, מומלץ על ידי אומנות לעם ומשרד החינוך. זהו תענוג מיוחד במינו להמליץ על הצגת ילדים שנעשתה בחן, מעריב. הכל יוצא נפלא ונראה טבעי כל כך ומוגש באנושיות, יושר והגינות, ידיעות אחרונות. בתליה הפקות נשמח לעמוד לשירותכם. טלפון להזמנות 03-52-888-78. להתראות בהצגות, תליה הפקות.